טוב, אז הנושא שלנו היום בעצם זה כל התחום של מנגנון הטיפוסים. אנחנו נתחיל לדבר על מנגנון הטיפוסים של המחשב, והשאלה הראשונה שבעצם אני רוצה לשאול אתכם, זה מה המטרה של מנגנון הטיפוסים? יעני שאלה לגיטימית ראשונית שצריך לשאול כל אחד. כולנו מכירים את מנגנון הטיפוסים משחר הימים של תכנות, בטח שאנחנו תכנתנו, קרי משנה א' כבר, או אולי אפילו כבר קודם, וכל אחד יודע שיש לנו איזושהי צורך להגדיר כל משתנה מה הטיפוס שלו, או דברים בסגנון הזה. והשאלה הראשונה שבעצם רוצה לשאול אתכם זה מה מטרת מנגנון הטיפוסים. אז אני חושב שאולי המטרה המרכזית, אפשר להגיד, של כל מנגנון הטיפוסים, המטרה המרכזית היא לתת פרשנות לביטים בזיכרון. תחשבו על זה לרגע. הזיכרון שלנו הוא בעצם אוסף, של ביטים רציפים, פשוט אוסף רציף של ביטים בזיכרון. אתם מסתכלים על הזיכרון, אתם בעצם רואים שם איזה כזה אוסף של ביטים רציף, זה נראה בעצם כמו איזשהו מערך, נכון, אם רוצים, מה של ביטים, כן, 0, 1, 0, 0, 1, וכו' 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 וכו', על זה הדרך, בסדר, זה פשוט מתקדם בזיכרון, והפרשנות של מה אנחנו רואים, זה בעצם אולי המטרה המרכזית של מנגנון הטיפוסים. תחשבו על זה לרגע. עוד לפני קומפייל, לפני כלום. סתם, ברמת העיקרון. אתם רואים למשל 65 לבינארי. איך כותבים 65 לבינארי? 1, 0, 0, 0, 0, 1. נכון? זה 65 לבינארי? אתם רואים דבר כזה. האם כתוב פה 65, או האם כתוב פה טעות A? אתה, מה כתוב פה? מה יש כאן? זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת בעצם עם מה אנחנו מתמודדים. בסדר? האם, אם מסתכלים לרגע על אינטג'ר, אז אינטג'ר, כל אחד יודע שזה 4 בייט בזיכרון. וקרקטר הוא בעצם בייט בזיכרון, נניח, כרגע, בשביל השיחה, בשביל הדו-שיח כרגע. אז אתם באיזשהו מקום רואים, למשל, אני סתם זורק, אתם רואים 4 בייט בזיכרון, 4 בייט, כן? יש פה 4 בייט בזיכרון, נכון? והשאלה היא להתייחס על זה כמספר אחד שלם, או כשלוש אותיות. האם כתוב פה משהו כמו, לא יודע מה, ארי, כן, נגיד בצורה כזאת, או כתוב פה משהו אחר, בסדר? המטרה המרכזית, שאף אחד לא שמנו לב אליה, כי אנחנו לא מתעסקים יותר מדי עם ה-low level, אבל המטרה המרכזית שלכאורה מנגנון הטיפוסים צריך לתת, זה פרשנות לאוסף ביטים בזיכרון. האם הביטים האלה מייצגים את א' או את ב', האם זה צ'אר, האם זה פלוט, האם זה אינטג'ר, האם זה איזשהו סטאק של אני לא יודע בדיוק מה. בסדר? איך לתת פרשנות לביטים בזיכרון? נגזר מזה כל מיני דברים. כמו למשל, דיברו פה על לדעת איזה פעולות, מה הפעולות. אז נגזר מזה אוסף הפעולות, זה נכון, אני מסכים. האם הדבר הזה הוא פלוס, או שהוא משהו אחר? למשל, אם כתוב באיזשהו מקום A פלוס B. בסדר? האם זה חיבור של אינטג'רים, או זה חיבור אחר? תגידו מהי נפקא מינה, אז בואו נחשוב רגע על A, D, B. כן, על A, D, B. אם מדובר פה על אינטג'רים, אז מדובר פה על אינטג'ר דיוויז'ן, להזכירכם, זה ללא שארית. אם מדברים פה על פלוט, אז מדובר פה על דיוויז'ן מלא, כולל שארית. הפרשנות גם כן נגזרת, כמובן, ממה יש לנו מולנו. אבל הדבר הראשון זה לדעת מה יש מולנו. האם אנחנו מתעסקים עם כזה דבר או כזה דבר? וזה בעצם המנגנון הראשון והמטרה המרכזית של מנגנון הטיפוסים. עוד הרבה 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 לפני שחשבו על הפשטה, או חשבו על קריאות, או אמינות, או אופטימיזציה, כל מיני דברים כאלה, עוד הרבה לפני, כבר מנגנון הטיפוסים היה חלק בלתי נפרד מכל הסיפור הזה. ולמה? הסיבה היא כי צריך לתת פרשנות לאוסף ביטים בזיכרון. אז זאת המטרה המרכזית הראשונית שאיתה אנחנו צריכים להתעסק. כמובן, כשאנחנו מתקדמים הלאה, אז ברור שזה נותן אמינות. כן, תוכנות לא יקרסו מחמת שימוש לא נכון בדאטה, או לחילופין חוסר הפעלה של פקודות, או כל מיני דברים כאלה, הכל נכון. או קומפיילרים עוזרים גם במובן של, סליחה, קומפיילרים עוזרים גם במובן של לתת טעויות, מציאת טעויות בשלב מוקדם יותר. זאת אומרת, ברור לכולם,
כולם מכירים את הגרף מהנדסת תוכנה, אני חושב, שנראה משהו בסגנון הזה, נכון? שפה בעצם זה ציר הזמן, זה ציר הטיים, פה כמובן זה ציר הכסף. ככל שבאגים מוצאים אותם בשלב מאוחר יותר, אז העלות של התיקון הבאג הוא הרבה יותר גבוה, ולכן אנחנו כמובן מעדיפים למצוא באגים בשלב מוקדם יותר, וכמובן הוא תורא גם במנגנון הזה, כמובן הוא תורא למצוא טעויות בקוד שלנו, והוא זועק וצועק, עוד לפני שאנחנו בכלל חשבנו שיש לנו פה איזושהי בעיה. אז זה גם נכון. אופטימיזציה דיברו פה גם כן, שזה קשור גם כן לכמה זיכרון להקצות. למה להקצות המקסימום? שאפשר להקצות הרבה יותר יעיל, וזה נכון. הפשטה, דיברו על הפשטה, על אבסטרקציה, שאני לא צריך להתייחס לכל מיני דברים מאחורי הקלעים, אני מתעסק באיזה רמה גבוהה יותר, וזה גם כן נכון. דיברו פה על קריאות ותיעוד. אבל כל זה אחרי, שאנחנו בעצם יודעים קודם כל עם מה אנחנו מתעסקים. השלב הראשון בכל הסיפור הזה הוא כמובן לתת פרשנות לאוסף ביטים בזיכרון. שנייה.